אין ספק שהקאמבק של אילת לכל המאבק האליפות קורה בעיקר בזכות שחקן אחד. אין ספק לגבי היכולת והכישרון של סקוטי הופסון, אבל איכשהו העסק העונה לא עבר כל כך חלק אצל האיש. אילת יכולה לעלות ליתרון, מי היה מאמין? הופסון עכשיו, הופסון לצ'אפ חצי מרחק, הולך לו טוב! הפועל אילת קופה משחק רביעי בסדרה הנהדרת הזאת. סקוטי, ראינו אותו כמו שלא ראינו אותו הרבה זמן. When he's aggressive, he's the best player in this league, man. We got a game back in the lot where the air is thin and it's hot out there, so we're going to do what we got to do to get this win. L'chaim. What was that? It was apple juice. I'm Scotty Hopson, a.k.a. Alat's finest. Why do they call me Hop? I guess because my high-flying dunks, man. Maybe that's what it is. It's just creativity and athleticism, man. Going into the basketball court, and then my athleticism takes over, and then my mind just does crazy things in the air. הופסון שוב לשמיים! אין ספק שסקוטי, בדרך שבה הוא משחק, הוא מושך את רוב תשומת הלב. הרבה מאוד של ההגנות, אבל גם בעיקר של הצופים בבית. הוא שחקן מאוד אטרקטיבי. זעזוע בהפועל אילת. סקוטי הופסון, הזר המצטיין של הקבוצה, לא התלבש למשחק מספר 2 בסדרה מול מכבי חיפה. יש עליו המון לחץ וציפיות מאוד מאוד גדולות, שזה משהו שצריך ללמוד להתמודד איתו, זה לא פשוט. סך הכל שחקן צעיר, ושפעם ראשונה הוא מוביל קבוצה לפלייאוף. אני מניח שזה יצר איזה חוסר ביטחון שהיה לו קשה להתמודד עם זה. פשוט לא הגיע הערב סקוטי הופסון, עם זריקות לא טובות. Definitely going to be ups and downs when, I mean, this basketball comes and goes. It's not always going to be, you know what I mean, 30 points a game, 40 points a game. עניין מקצועי לגמרי היה, וגם הוא יודע את זה. הוא יושב על הספסל, עודד אותנו במשחק, היה הכי מחויב. הוא זה שהתקשר להרים אותי יום למחרת המשחק השני ואמר, אנחנו נהיה בסדר. הופסון עובר את תומאס כאילו איננו! סקוטי, הופסון, איזה דנק! הוא חזר לחיות, הוא חזר להיות שחקן שמח, שיחק עם הרבה יותר ביטחון. אני חושב שבמידה מסוימת זה עשה לו טוב, מה שקרה. הנה זה קורה, עוד היילייט, תותרת, סקוטי הופסון. I was in the zone, and when I'm in the zone, and it's a great feeling to be in that zone when you're on fire and things are going well for you. בסוף הקריירה, עוד 15 שנה, הוא לא יזכור בכלל את המשחק הזה. לא בטוח שהוא יזכור שיש מקום כזה אילת. We're doing big things in the playoffs and trying to take it as far as we possibly can. Whatever happens in the future, man, is whatever happens, man. At this point right now, I'm just trying to win in these playoffs. יוצא מזה לאט, יוצא בטוח, נתתי לא מעט, הכל פתוח. יוצא מזה כעת, אבל מתגעגע. כן, אני חושב שהתוצאה הכי גרועה מכל הסיפור הזה תהיה אם באילת יגידו, אמרנו לכם, נתנו לו לנוח ופתאום כל הסדרה נפתחה מחדש. נו באמת. זו הייתה טעות, כל הסיפור הזה. האם אתה רואה